תקשורת חיובית, סדרת שיחות עם אנשי תקשורת ומדיה מגוונים בישראל על היכולת לייצר שינוי מתוך הקשבה, מודעות ואחריות. מראיין, לירון תהני. ורדית גרוס. לירון תהני. אנחנו מכירים שלושה עשורים. אם את יכולה במשפט אחד לסכם לי מה עשית בשלושים השנה האחרונות, אבל ממש בשתי מילים. <laughs> <laughs> עברתי ממוסיקה לאומנות. יפה. אוקיי, זהו. תודה רבה, ורדית. היה נפלא. היה נפלא, היה מאוד נעים לארח אותך. וברצינות, ורדית גרוס. אה, האישה שמאחורי ארטפורט. האישה שמאחורי ארטפורט. האישה שמאחורי ארטפורט. איזה כותרת. משהו. קודם כל צריך לספר. מה זה ארטפורט? ואת תעשי את זה הרבה יותר טוב ממני. נכון. אה, ארטפורט הוא מרכז אומנות בדרום תל אביב, שהוקם לפני עשור. אנחנו שלושה עשורים, גם ארטפורט כבר עשור. Uh, הוא קם על ידי קרן אריסון, הוא נמצא במימון מלא של קרן אריסון, אחד ממיזמי החזון שלה, כמו הרדיו הזה. ובעצם זה בית לאומנים. Uh, הלב של המקום זה תוכנית רזידנסי, תוכנית משכן אומן. אנחנו נותנים לכמה אומנים כל שנה בית מלא, שכולל סטודיו, מלגה, uh, אבל בעיקר... Uh, חברה שעומדת סביבם גם עוד אומנים, גם צוות שנמצא שם כדי לעזור להם ולטפח אותם. בעולמות ההייטק מדברים על חממה ואקסלרטור ודברים כאלו, ואנחנו עושים את אותו דבר בשביל אומנים, מתוך הנחה שבשביל שתהיה פה חברה חמה, חזקה, ביקורתית, צריך גם אומנים חכמים, חזקים, ביקורתיים, וצריך לטפח אותם. זה הלב של המקום. לצד זה יש לנו גלריה פעילה, ערית ספרי אומן, המון המון פעילויות. המקום הזה הוא באמת, אני שמחה לומר, בית לאומנים וגם בית לקהילת האומנות. אומנים מטבעם הם לא חיה אה, בודדת, זאת אומרת, הם אה, לא יצורים חברתיים בדרך כלל. נכון. ואני חושבת שבגלל זה יש משהו מאוד מעניין בשנה הזאת, כי כשאתה בבית ספר, אתה מוקף בעוד אומנים, ואתה... יש לך הרבה הלוך וחזור ושיחות עם אנשים בשלב מסוים. האומן הולך לסטודיו, ולא רק שהסטודיו הוא מקום לבד, הוא גם לפי דעתי מקום שאתה הרבה פעמים מחכה בו. אתה עושה את האומנות שלך, אבל אתה מחכה, אתה מחכה שהאוצר יגיע, שהתערוכה תבוא, שמשהו יקרה. והשנה הזאת היא גם שנה שהיא מאוד... אודות עשייה, כלומר היא גם אקטיבית, וגם הזדמנות עוד פעם להיות לצד אומנים אחרים, בשלב שאתה כבר צמא לו. כלומר, התוכנית היא לא תוכנית לאומנים בתחילת הדרך, זה לא לאומנים שעכשיו יצאו מבית ספר, זה לאומנים שהם כבר עובדים, כבר מכירים משהו מהבדידות הזאת. והשנה הזאת, חלק מה מה שהופך אותה למשמעותית זה הביחד הזה, הקבוצה שנוצרת. אנחנו נפגשים כל שבוע, אנחנו עושים ביקורי סטודיו, אנחנו מבשלים ביחד, אנחנו מטיילים ביחד. הצורך הזה לדבר עם אנשים באמת יוצא החוצה בשנה הזאתי, ואני שמחה לומר שהרבה חברויות והרבה דברים נשארים. מה את חושבת כאן. שאחרי זה זה בא לידי ביטוי ביצירות עצמם? אני חושבת שמה שבא לידי ביטוי ביצירות עצמם, הרבה פעמים זה השפעה של אנשים שדיברת איתם. אני קצת חושבת על ארטפורט כמו על שכנים, אולי שכנים של פעם, שהשפיעו עליך, שדיברת איתם, שראית אותם, שלאט לאט הדברים חלחלו. אבל גם אם זה לא בא... Uh, גם אם זה לא בא ישירות לפעמים uh, לידי עבודה, לידי ביטוי בעבודות עצמם, אני חושבת שזה קצת בא לידי ביטוי בקהילת האומנות. Uh, אחד הדברים שאנחנו עושים פעם בשנה, אנחנו עושים מין סמינר שלושה ימים ל-30 אומנים. לדבר על כל מיני דברים, איך להציג את עצמך ואיך לדבר על עבודות, ואחד uh, ו... הדברים שנורא מהר עולים שם זה שלכולם יש את אותן בעיות. ואתה רואה, כאילו, אומן צעיר, שעומד ליד אומן הרבה יותר בכיר, ומבין שהוא נתקל באותן מקומות, באותן בעיות. זה גם נותן כוח, זה גם נותן עידוד, זה גם נותן רעיונות לפתרונות, ואני חושבת שהדבר הזה של להבין שיש איזושהי קהילת אומנות שיש לה גם את אותן בעיות, אבל גם את אותן חוזקות, היא מאוד משמעותית. לא רק, ואני מסתכלת לא רק על העבודה הספציפית של האומן, שגם היא, אני חושבת, חשובה ומתחזקת, אלא גם על המקום שלו בתוך, בתוך הסצנה הישראלית, בתוך החברה הישראלית. או, אמרת ישראלית. אין, אין אוכל ישראלי, הרי אין דבר כזה. אוכל ישראלי זה עירוב של עוד המון המון דברים ביחד עם פלסטין. יש אמנות ישראלית? יש דבר כזה? אין... יש דנ"א כזה בכלל? אני חושבת שלפע... שלפעמים יש בכמה מקומות ספציפיים, אבל אני לא, אני לא חושבת שזה בר-הבחנה כל כך ברורה כמו, ואני כמובן חולקת עליך, דיברנו על זה קצת קודם, יש מוסיקה ישראלית, יש אוכל ישראלי. בעיניי הקסם הזה קורה כשמתחברים... הדברים האלו ביחד, יש הרבה אומנים ישראלים שמתעסקים בווידאו, והרבה אומנים ישראלים שמתעסקים באיזשהו סוג של מיצבים או הצבות של קשורים ל... לדברים שנלקחים מהסביבה הקרובה. אני חושבת שאחד הדברים הבולטים אולי באמנות ישראלית זה איזשהו התייחסות לפוליטיקה, אה, התייחסות למקום שלנו, אה, האחריות הפוליטית שלנו, ההשלכות הפוליטיות שלנו. ואיזשהו רגע, אולי יותר לפני עשור, שהיה אומנות ישראלית, בעיקר וידאו מאוד מזוהה עם ישראל. אני מרגישה שעכשיו זה הרבה יותר מעורבב, שזה קצת מה שקורה בכל העולם. הייתי עכשיו בעינאללה בוונציה, ראיתי הרבה ביתנים, ביתנים של מדינות שונות. אני לא יכולה להגיד לך, טוב, נו, זה נורא אמריקאי, או זה נורא בלגי. אבל כל אמנות היא פוליטית, מיסודה, לא? הכל פוליטי, אז גם כל אמנות שלי, היא פוליטית. אני מסכימה איתך שכל אמנות היא... בין אם אתה מדבר היא... על איכות הסביבה, בין אם אתה מדבר על יחסים בין אנשים, בין אם אתה מדבר על גזענות, בין אם לא משנה על מה היצירה שלך מדברת, זה, איכשהו זה אפשר להגיע לפוליטיקה מזה. אפשר הרבה פעמים להגיע לפוליטיקה, ובישראל גם להיות לא פוליטי, זו גם עמדה פוליטית לפי דעתי, להיות במקום שהוא כל כך טעון פוליטית. אבל כשאני אומרת פוליטית, בהקשר הזה אני מתכוונת לדברים שהם הרבה יותר uh, ברורים, שמדברים על בעיות מאוד, uh, בעיות בוערות בתוך החברה הישראלית. אני חושבת שחלק ממש לפעמים מבלבל כשמדברים על אמנות פוליטית, שיש אמנות פוליטית uh, דידקטית, שבאה ללמד אותך משהו. Uh, ויש אמנות שהיא, אתה יכול לומר שגם לצייר ציורי נוף, זאת... Uh, אומנות פוליטית, יש עבודה נורא יפה של איזשהו אומן ארץ ישראלי שאסף ציורי נוף שהוא מצא בכל מיני שוקי פשפשים בגרמניה, ציורי נוף פסטורלי שכתוב שמה שעניין שאותו התאריך, 1942. כאילו, 1943, המלחמה מסביב, לא, אני עדיין יכול לשבת, לצייר ציור נוף של, לא את מה, של יערות. זה פוליטי, זה לא פוליטי, זה התעלמות מהפוליטי. אה, אנחנו כיום קוראים את זה כאיזשהו צעד פוליטי גם כן. אה, אבל אני חושבת שגם יש לנו אנשים שמה שעדיין ממשיכים לצייר טבע אה, דומם וליהנות ממנו. כיוון שאת עובדת כבר עשור בארדפורטים אה, עם, עם בארט האומנים האלה, כמה מהם באמת רוצים לתקשר עם הקהל? אני חושבת ש... רציתי, הייתי רוצה לומר, כולם? אומר <אח> <אח> אולי כמעט כולם, פה ושם יש אנשים שיותר קשה להם, אבל אני חושבת שכולם. אני חושבת שגם אחד הדברים שמאוד חשובים לי בארטפורט, זה שהתערוכות אצלנו יתקשרו עם הקהל. אני, אני מכירה באופן אישי את התסכול שהלכת לגלריות. ולא להבין מה רוצים ממני, ולקרוא טקסט קיר, ואני בכלל מגיעה מכתיבה לקרוא טקסטים ולא להבין מה רוצים ממני. מאוד חשוב לי, ואני חושבת שזה משהו שאני מעבירה, ואני חושבת שגם האומנים שמגיעים אלינו די מודעים לזה, שיהיה איזשהו, תהיה אפשרות לתקשורת. תהיה, אני אוהבת לקרוא לזה, לא יודעת מה, שיש משהו אחד לפחות שיפתה אותך או יזמין אותך פנימה. אחר כך תצלול, לא תצלול, תגיע רק עד גבול מסוים, זה קורה בכל התחומים. אתה יכול לראות סרט והוא יעבור לידך ואתה יכול להרגיש אותו נורא בפנים. אבל אני חושבת שמשהו צריך, יהיה לך איזשהו נקודת גישה, easy access point, משהו שיוכל להכניס אותך למקום. אתה רואה שאנשים, חשוב להם שאנשים יבואו לתערוכות שלהם. חשוב להם שיכתבו עליהם, חשוב להם להיות uh, חלק מהמקום הזה. Uh, אני, כשזה מגיע לטקסטים, זה באמת, אני נוטה לומר שאם הגעת לפילוסוף צרפתי בפסקה השנייה לטקסט שלך, משהו לא בסדר. סגור ואתחל מחדש. Uh, ואני חושבת שלפעמים כשיש uh, טקסט מזמין, יש... לאנשים יותר קל להיכנס, אבל אני מעיזה לומר שגם הציבור, uh, גם הציבור הרבה פעמים מצפה שעבודת האמנות תהיה הרבה יותר מדי מוסברת בשבילו. ואני חושבת שלפעמים אין לנו את אותה ציפייה, נגיד, ממוסיקה. אתה יכול ללכת לקונצרט, לא יודעת מה, תיכנס. הייתי פעם בוונצה, הובלתי קבוצה של סיירים שם, והם רצו לדעת על כל דבר, מתי הוא נולד, איפה, איך. אמרתי, רגע, אתמול נכנסתם לקונצרט, סתם, מוסיקה קלאסית. לא שאלתם, הוא נולד לפני מלחמת העולם השנייה, או אחרי מלחמת העולם השנייה, ומאיזה מוצא הוא? יכולתם פשוט להקשיב למוסיקה ולראות אם אתם נכנסים לתוכה או לא. כשנכנסים לתוך עבודת אומנות, אנשים כיום, הרבה פעמים מרגישים שמשהו מוסתר מהם, שהם חייבים להבין. ואני רוצה הרבה פעמים שאת אותה סוג של כניעה גם יהיה לאומנות. שתוכל לבוא לאומנות, להיכנס ולהגיד, וואו, אני נהנה, אני מרגיש משהו, זה קורה לי, ואחר כך אולי תרצה לחקור עוד, אבל אתה לא חי ליהנות. רוב הישראליות והישראלים שאני מכיר נתקלים בתערוכות ובמוזיאונים ובאמנות בחו"ל. <אח> כי פה אין להם מספיק פנאי, זאת אומרת, זה לא חלק מתרבות הפנאי, אלא אם יש תערוכה כזאת של רוקסטאר אינסטגרם אה, כמו קוסאמה, אה, אבל הם באמת לא, אין, זה לא ב-DNA שלהם ללכת אה, בשבתות למוזיאון, <אח> לראות נכון. תערוכה. חבל. <אח> או <אח> לפתוח ולראות מי מציג מה ולמה. למה? זאת שאלה שמאוד מעסיקה אותי. Uh, אני חושבת, זה, אני אפילו רואה את זה כאילו באנשים שהכי קרובים אליי, שבקושי הגיעו לתאוחות, ואז הם נוסעים לחול'ה, הם ילכו למומה. Uh, אני תוהה אם עשינו משהו שהוציא שם רע לאומנות, במשך כמה שנים, ואנשים... את לוקחת אחריות אלייך, עשינו! <עש> אני, אני <עש> דבר ראשון לוקחת אחריות. אומרת, יכול להיות, קרה משהו, אמנות לא הייתה נגישה הרבה שנים לאנשים. <עש> או לא שהיא היית... הייתה נגישה לאנשים מסוימים. <עש> זאת אומרת, היא יועדה לפלח מסוים באוכלוסייה שהוא אה, קטן ומצומצם, ו, ו, ובעצם לא נולד פה דור חדש של אנשים שהולכים ל, למוזיאונים. נכון, אבל אם אתה אומר שהם כן הולכים בחו"ל, אז זה בחו"ל אנחנו עושים הרבה דברים שאנחנו לא עושים. אה... כאילו, בארץ, כן? גם לתיאטרון. אנשים נוסעים לניו יורק, הולכים לראות הצגה, מתי הם הלכו פה לראות הצגה? הרבה פעמים זה זמן של חופשה, ואנחנו מרגישים, אוקיי, יש לנו איזשהו לז'ר. אבל באמת יש איזה משהו שאנשים חושבים שזה לא מיועד להם לפעמים. אני שומעת את זה לפעמים, זה לא בשבילי אולי הדבר הזה. ואני חושבת אה, שאם אנשים היו נותנים את הצ'אנס, נגיד, כבר באתם למוזיאון תל אביב, עמדתם בתור לאות את קוסאמה, יש במוזיאון מלא תערוכות... אה, נורא יפות ונורא מעניינות, אז נכון שחלקן <ım Laser> אולי דורשות יותר, הן דורשות. עוד רגע. התחושה שלי זה שחלק, לא כל, אבל חלק באו כדי לעשות וי על הדבר הזה שכולם מדברים עליו. אני גם חושבת שזה לא נורא ואיום. אני חושבת ש... לא, לא, לא אמרתי את זה לשלילה. לא, אני אומרת... חייב לציין שזה לא נאמר לשלילה. אני חושבת שיש תחומי עניין. אני, אנחנו יושבים פה מול האופרה, אני לא מתחברת לאופרה. אבל פעם ב... יש איזושהי אופרה שאומרים, אותה חייבים לראות, זה עוד הפקה מדהימה. אז יכול להיות שפעם בכמה שנים אני אלך לאופרה, ואז בטח אני לא אלך לאיזה משהו בשוליים. אני אלך כבר לראות לדבר שהוכח שמדבר גם למי שזה פחות מדבר אליו. אז אני חושבת שככה גם עם תערוכות. פעם ב, יש איזשהו משהו שאתה מרגיש שאתה חייב לראות, שכולם אומרים שזה וואו. גם יש את אלמנט הוואב ספציפית בתערוכה הזאת, אבל אני חושבת שאנחנו בשנים שבהן אנחנו... נורא התחברנו לוואו, והתחברנו לדברים שמצטלמים טוב. וזאת שאלה, אנחנו בשאלות, נגיד, תערוכה, אצלנו, הרבה פעמים אני אומרת, חכו, אל תעלו דברים מהסטודיו. אני לא רוצה שיראו כבר באינסטגרם. חכו עוד שנייה אחת, שלפני שאנשים ירגישו שהם כבר ראו את הכל אונליין. אבל התחושה הזאת שלו, וואו, זה משהו מתמכרים לה וקצת מחפשים אותו, ולא תמיד אומנות פלסטית רוצה. אמרת אינסטגרם, רשתות חברתיות זה כלי שיווקי חשוב בעבודה נכון. שלך, נכון? כן. את מעודדת את האומנים אה, שאת עובדת איתם אה, לחלוק את היצירות האלה במדיה החברתית? כי את יודעת, לדוגמה, לקחת יצירה גדולה ולצמצם אותה לתמונה בסמארטפון, זה, זה לפעמים חוטא ליצירה. לפעמים חוטא ליצירה, <חוטל> לפעמים גם מציל את היצירה, אני חייבת להודות. יש עבודות שאתה מצלם ואומרת, ואומר, oh, מכאן, אם נראה, אנשים אומרים, איפה, איפה הם מגיעים אחר כך לתערוכה ולא מוצאים את, ה, את הנקודה הקטנה? אני, האנשים שאותי מעניין באינסטגרם, שאני עוקבת אחריהם, זה אנשים שהרשתות החברתיות מרחיבות את העשייה שלהם. נותנות לי מקורות השראה שלהם, נותנות לי תהליכי יצירה. לראות את העבודה הסופית זה באמת הרבה פעמים פחות מעניין. Uh, את אומרת, הדרך מעניינת אותך לפעמים הרבה יותר מה... אני חושבת שלזה רשתות חברתיות הן כלי מצוין. אני חושבת שכשאני משתמשת آه. בזה, uh, כשאני מעלה דברים מארט פוטרופים, אני מעלה מהרגעים שאנחנו בוחרים את הצבעים, מהרגעים שאנחנו מנסים כל מיני דברים, קצת מאחורי הקלעים, שזה בעיניי מאוד מעניין. Um, יש משהו, בו, לפעמים אתה מגיע לתערוכה ומתרגיש שכבר ראית את כולה אונליין, באינסטגרם, זה באמת uh, לפעמים באמת אתה מגיע מעניין. כדי לראות את הדברים האלה, כי ראית אותם באינסטגרם. כן. זאת אומרת, אתה די מצפה ומקווה לראות את הדברים האלה, כי זו הסיבה שהגעת לשם. נכון, ולפעמים גם זה נותן לנו גישה למקומות שלא היינו רואים אחרת. כלומר, יש אנשים שהולכים ורואים את הכל, וזה דרך טובה גם לפעמים לצמצם ולומר, אוקיי, הנה, את זה אני לא רוצה להחמיץ. תגידי, איך זה לדחות אומנים שמאוד רוצים להיות בארטפורט, אבל הם לא התקבלו? זה מאוד קשה. מגישים אלינו כל שנה באמת מאות מועמדים ומעולים. ואנחנו יכולים לבחור רק שישה, לשמחתי, אני לא בוועדת הבחירה. יש לי ועדת שיפוט, כל שנה אני מביאה. כן, אבל אם צריך להפנות אצבע למישהו, את כאילו בפרונט, וסביר להניח שיגידו ורדית גרוסה זו. זה מאוד קשה, כי יש הרבה אומנים שהייתי מאוד רוצה שיהיו בארטפורט. השנה, אחרי ששלחנו את המכתבי דחייה, הסתובבתי באזור הלא רחוק מארטפורט, שזה אזור של גלרות, וראה אותי מישהו שמכיר אותי ואמר לי, וואו, הרבה אומץ להסתובב פה בסוף שבוע הזה. ולקח לי רגע להבין על מה הוא מדבר אפילו. אני רוצה להאמין שאנחנו מקום שאנשים יודעים ש... שהוא מתכוון לטוב. אנחנו מנסים לעשות תוכניות שפתוחות לעוד אומנים, תוכנית כלים מקצועיים, אנחנו מנסים לפתוח דברים לעוד אנשים, אבל באמת יש משהו מאוד קשה, ולצמצם את הבחירה כל פעם לשישה אומנים. אין לי, אין לי תשובה טובה לזה, והתחושה שזה אז איזושהי אני... מועקה שיושבת עליי תמיד באזורים של הבחירה. אז אני אדרק, כן. ואני אחדד את השאלה. אוקיי. מי שמכם לבחור? מאיפה את יודעת שדווקא השישה שבחרתם טובים? אולי השמונה שבאו אחריהם, הם... יכולים להצליח אז יותר. אז מי, אני אתחיל מי, מזה. מי, מי נתן לך את זכות הבחירה בכלל? כאילו, איך מתבצעת הבחירה? תכלס, זו השאלה. Okay, אז אני אתם, מאחר בש... שבאמת אני לא בוחרת את האומנים הספציפית. א', אין ספק שגם השמונה שאחריהם הם טובים לא פחות. אני רגע עושה איזשהו סדר. מגישו לנו כל שנה מאות אומנים, ויש שם עשרות, אם לא יותר, אומנים מעולים שהיו יכולים או היו צריכים להיות בארטפורט. אין מקום, יש, אנחנו מוגבלים ממה שאנחנו יכולים לעשות, והבחירה נעשית לפי כל מיני שיקולים, הרבה פעמים השיקול הוא מי אנחנו חושבים שהשנה הזאת תהיה לו משמעותית, דווקא ברגע הזה בקריירה. אה, אנחנו רואים בתוך מה שהוא דיבר, או הפרויקט שהוא הציע לנו נורא מעניין, וזה הזמן הנכון שהוא יכול לקרות אה, דווקא בתוך המסגרת הזאת. הרבה פעמים השיקולים הם כבר שיקולים כאלו, כי ברור שיש מלא אומנים מעולים. אה, אבל השאלה הזאת של בחירות מעסיקה אותי, תה, גם בבחירה... איזו תערוכה אנחנו עושים, וגם אתה, עזוב, אתה ואני מכירים במשך שנים, הייתי מבקרת מוסיקה במשך שנים. זה הציק לי במשך שנים ובגיל צעיר, למה אני יכולה להחליט על מי לכתוב, על מי לכתוב משהו רע ועל מי לכתוב משהו טוב. וזה בלבול שהעסיק אותי הרבה שנים, אני חייבת להודות שלאחרונה יותר נרגעתי איתו והבנתי שאני די חייבת לסמוך על ההסתכלות הסובייקטיבית שלי, ושהניסיון הזה לאובייקטיביות הוא... בהרבה מקומות הוא חשוב וטוב, אבל במקום של בחירה אומנותית, אני נמצאת במקום הזה כי סומכים על הטעם שלי שאני אוכל אה, להביא את האנשים המעניינים או לעשות את התערוכות המעניינות, או לכתוב לאנשים על התקליט שאני חושבת שהם צריכים אה, להקשיב לו. ואני חושבת ש... אני אומרת את זה דווקא במקום קצת של סבל, שהרבה זמן סבלתי ממנו, הבנתי שזה גם איזושהי אחריות. יש הרבה אנשים שיש עוד תוכניות, יש עוד מקומות, יש טעם שונה. הייתה איזו תערוכה שיצרתי עם עוצרת אחרת, ותמיד אמרתי, איזה מזל ששתינו פה. כי יש ציירים שאני ממש לא מבינה, ואת אוהבת אותם, ואת מבינה אותם. אבל אני חושבת שזה בסדר שלמקומות שונים יש קול מסוים. אתה בוחר איזה שירים אתה שם בתוכנית הרדיו שלך. אנשים באים להקשיב לך, כי הם רוצים לשמוע את, ה את התא המוסיקלי שלך, את הקול שלך. ואפשר להאשים את אותך למה אתה לא שם, מוטאבר, גם את א', ב', ג'. שדר אחר, שים את א' ב' ג'. את יודעת, בדרך כלל זה בגלל שאני לא מכיר, ואז אני הולך ושומע, ולפעמים זה קורה, אני, ביקורת, ביקורת באמת מעשירה אותך. נכון. אבל אם כבר נכנסנו לעניין של הביקורת, אה, ישבה כאן, איפה שאת יושבת, שרון קנטור, שכותבת אה, עבור ידיעות אחרונות על ספרים. ודיברנו על לכתוב טוב, לכתוב רע, ואמרתי לה שאני הפסקתי לכתוב ביקורות מוזיקה, כי לכתוב רע זה קל מדי. רציתי רק לכתוב על דברים שאני אוהב, כי למה לי להתעסק עם דברים שאני לא אוהב? החיים... מכריחים אותך להתעסק עם דברים שאתה לא אוהב מספיק, למה לעשות את זה גם כשיש לך את הברירה? כן. מה היחס שלך לביקורת? אז אנחנו בגדול, נראה לי, מאותו בית מדרש, ואני חושבת שהתחלתי לכתוב בגיל נורא צעיר. באמת, בהתחלת שנות ה-20 לחיי. זה לא היה נורא, זה היה מאוד צעיר. כן. זה בכלל לא היה נורא. לא היה נורא, זה היה בגיל צעיר. ויואב קוטנר, ש... מורי ורבי. מורי ורבי. ואהובי. אין לי מה לומר, שבאמת אני חייבת לו הרבה, גם עוד לפני זה, כשעבדנו בעולם המוסיקה, אני זוכרת שפעם הוא דיבר איתי ואמר לי, בדיוק את הדבר הזה, הוא אמר, יש כל כך הרבה, יש כל כך מעט מקום לכתוב בעיתון. אני רוצה להשקיע אותו בדברים ש, שאני רוצה לקדם, ששווה אה, לכתוב עליהם. ואני חושבת שרוב הזמן ניסיתי לכתוב ביקורות מהסוג הזה. היו לי ביקורות רעות, ואני יכולה לומר שעד היום יש כמה שאני מתייסרת עליהם, גם כמה שאני חושבת שטעיתי. אה, אני חושבת שיש מקומות של אנשים שהם קצת uh, מתנפחים, ואז לפעמים הביקורת יש לה איזשהו תפקיד לשים את הסיכה בבלון הזה. Uh, ואז uh, יש את המקום שאני יכולה להבין מאיפה מגיעה הביקורת הרעה. אני לא חושבת שאי פעם ב... כתבתי ביקורות שהן שנאנסתי. ואני יכולה גם לומר שהפסקתי לכתוב, uh, כתבתי גם הרבה כתבות uh, בעיתון, רעיונות, כזה שבעה לילות, שבעה ימים. Uh, וגם שם, שם זה היה לי אפילו עוד יותר קשה. כי אחרי שאתה עובר עם מישהו שיחה ארוכה ויושב איתו, uh, אני לא, אני מתאהבת באנשים אחרי שאני מדברת איתם. כמעט כל אדם שאני יושב, אני אדבר איתו אחר כך, אני, אני אוהבת אותו. Uh, ואחר כך לכתוב על זה דברים רעים, היה לי מאוד קשה. Um, לא עשיתי, אז זה, הגעתי לריבים עם אורחים על שאלות של כותרות. כן, כי האורחים באמת באים ואומרים, טוב, בואו נכניס פנימה את הציניות שלנו, שאתה לא הבאת בכלל בתור כותב. כן. Uh, ומתישהו היה איזו עריכה וכותרת שאמרתי, די, אני בעצם לא, אני לא יכולה את הדבר הזה, כי אחר כך אני מוצאת את עצמי מתקשרת ומתנצלת. ואומרים לי, אני, אני יודע, אני יודעת שלא עצמת את הכותרת, אני יודע שזה העורך. Uh... קשה. כן, uh... אבל זה, <אף> זו הברירה. זאת אומרת, הברירה היא פשוט לא לכתוב. Uh, זה כן, כי... הצד השני זה גם מה שקורה לפעמים, נגיד, כיום, אפרופו שטות בפייסבוק, שכולם רק מרימים כל היום. והכל טוב, הכל טוב, הכל טוב. אני לא יודע באיזה פייסבוק את, אצלי זה הפוך, כאילו... אוקיי. Okay. אנשים מתלוננים כל הזמן, או לפעמים זה מרגיש גם כשמחפשים סיבה להתלונן. זאת אומרת, שבוע בלי, בלי התלוננות זה שבוע מבוזבז מבחינתם. Okay. זאת אומרת, תמיד, את יודעת, לשים זרקור על ה... לאו דווקא על דבר טוב, אלא ההפך. כאילו, יש יותר לייקים בלא טוב. נכון, אבל אולי פחות על יצירה, אני חושבת, למרות שאני צריכה לחשוב על זה רגע שוב. אבל רגע, שנייה. דיברת על זה שאת המבקרת, אבל מה קורה שמבקרים דבר שאת עצרת? והביקורת היא לא איי-איי-איי, כמו שהיה נהוג לומר בסיקסטיז. נכון. מצאת את עצמך נעלבת? פעם? פעמיים? בטח שמצאתי את עצמך במקום פגיע, או פגוע, לא יודעת אם נעלבת, אני... אחד הדברים שאני מדברת, כאילו שאני אומרת זה בעוד חוזקה, אבל כן הבנתי עם הזמן שכשאתה מאוד שלם עם משהו שאתה עושה, אז אתה לא ממש נפגע או נעלב עד הסוף. הפגיעה, או העולבות יותר מגיעה במקומות שיש לך שם איזשהו חוסר ביטחון. <אז> בכל מיני מקומות, לא רק באומנות, גם בהורות נגיד, כן? מקומות שאני בטוחה בהם, אז הם יכולים להתלונן לנצח, אני יודעת שזה הדבר הנכון לעשות. מקומות שאני לא עד הסוף בטוחה, אז קל לערער אותי. ואני חושבת שאת הארוחות שאני מאוד מאוד אוהבת, אז uh, הביקורת מצליחה לא לערער אותי. Uh, אבל כן, ברור שזה לא נעים שכותבים עליך uh, דברים בעיתון, ואיכשהו הרבה פעמים כותבים עליי באופן אישי גם. <laughs> אני אומרת, אני כולה עוצרת, אבל uh, בסדר, we do the best we can. ברור, וזה גם בא עם התפקיד, תקשיבי. <laughs> uh, uh, אי אפשר רק את הדברים הטובים. <laughs> אני גם חושבת שבסופו של דבר, uh, אתה יודע מת, עזבתי את העיתונות, וחלק מזה הייתה מין אה, בחירה לעבור לצד שעושה. אה, ועוד פעם, אני אוהבת עיתונאות, זה לא שאני נגד עיתונות, ואני חושבת שזה מקום שהוא מאוד מאוד חשוב, אבל אה, זו הייתה החלטה ברורה שאני עוברת לצד שכותבים עליו, ושיכול להיפגע, אבל שרוצה להזיז איזשהו משהו מכיוון אחר בעולם. אה, אז הפגיעה באה, כן, זה בא עם הדבר, זה בא עם היצירה, באה גם הביקורת. תקשיבי, כמות העיתונאים האמיתיים, בלי להעליב. לפעמים אני רואה כתבות בנושאים שאנחנו עוסקים בהם, אוקיי? תרבות, שזה נראה כמו כתבות יח"צ. לא נראה באמת כמו עיתונות. ובכלל כל המקצוע הזה של העיתונות הוא קצת איבד מזוהרו או מחודו, גם בגלל המשכורות בתחום, כן. וגם, את אה, יודעת, והם מחפשים, גם, גם בתקופת העניין חיפשו את הכותרת, חיפשו את הסנסציה. זאת אומרת, אין, זה לא שזה התחיל עכשיו. ושוכחים לפעמים שיש שם אנשים. מאחורי uh, הדברים האלה שאתה כותב. לפעמים שוכח... זה קורה לי, אני חוטא okay. בזה. חופשי, אני חוטא בזה. שאני שוכח שיש שם אנשים מאחורי הדבר הזה. השאלה היא, האם באמת, את כבר נמצאת בשלב שפיתחת חסינות. זאת אומרת שאת פועלת בכזה ביטחון עצמי, לא מופרז, חלילה, לא מופרז, אבל כשאת פועלת בביטחון עצמי ומתוך שכנוע שזה הדבר שאת רצית. לשים, לתלות על הקיר וכן הלאה, זה, האם את, שבאמת את כבר יודעת להבדיל בין ביקורת צודקת לביקורת שהיא סתם מרושעת? <ע> א', הלוואי שהייתי פועלת בכזה ביטחון עצמי כל הזמן, אבל אני חושבת שאני די פועלת בו. אני חושבת שחלק ממה שקשור זה גם העמדה שלי, בכל זאת בתור העמדה של האוצרת, ואני רואה, אני גם נמצאת קצת בעמדת מגננה על האומנים, שבסופו של דבר זו התערוכה שלהם. אז תכף אני אענה על השאלה עצמה, אני חושבת ששם יש איזשהו מקום שבו אני גם נמצאת באיזה עמדת אמצע כזאת, שאני אומרת לאומן, רגע, העבודה שלך מעולה, ובוא נקשיב רגע לה, ובוא נקשיב לאנשים שמסביב, ואני נמצאת שגם אם יש ביקורת רעה, אני נמצאת באיזושהי עמדת עידוד. אני חושבת שאני כיום הרבה יותר חסינה לביקורת, אני לא חסידה לנסטינס, ומעבר לזה, פעם הייתי זוכרת הכל, <laughs> <laughs> הכל. הייתי זוכרת uh, טוקבקים וזוכרת הערות בפייסבוק, וכיום, הגיל, הבי 12, הכל, אני שוכחת. היה איזה רגע שמבקרת uh, אמנות כל שהגיעה לארטפורט, ועמדתי ודיברתי איתה ודיברתי איתה, ואז התקשרתי לחברה, ובדיוק חברה התקשרה, אמרתי לה, כן, בדיוק דיברתי, ואמרה לי, שכחת שאת כועסת עליה, נכון? אמרתי, וואלה. שכחתי שאני כועסת עליה, שבעצם היא כתבה עליי איזה משהו מעליב. וגם זה יתרון, אני חושבת שמשהו בשכחה. הלוואי, הלוואי שיכולתי לשכוח את האנשים שאני כועס עליהם. החיים כל כך הרבה יותר טובים בלי זה, בלי הכעס הזה. נכון. אני חושבת שאת צריכה להודות על כל רגע ורגע שבו זה קורה לך. זה גם חוסך את כל ההתחשבנויות הקטנות, ואת יודעת. אני... אני כן חושבת שיש, שאני באמת חושבת שזה קשור הרבה פעמים למקום של הביטחון המלא שיש לך בו, אה, בדבר. אני יכולה, אני אהיה יותר רגישה אולי לביקורת על טקסטים שלי. Mm -hmm. אני חושבת שיש מקומות שבהם אולי אני יותר אה, רגישה, וגם אז אני מזכירה לעצמי קצת את מה שאמרת על, על המי שמך הזה. זה, זה מישהו עם דעה אחת, וזה מישהו עם דעה אחרת. וכמעט על כל אה, ביקורת אה, גרועה אני אקבל גם הרבה אנשים שעומדים נרגשים. יש לנו טעמים אה, שונים. את זוכרת את כל התערוכות שעשית? כן. את זוכרת את כל היצירות שבחרת וכתבת עליהן? את כמה כל... כמה זה נוכח? ברגע שזה מסתיים, הרי תערוכה נפתחת, את יודעת, כן. תמיד כשאני מסתכל על תערוכות, תאריך פתיחה, תאריך סגירה. ואני שואל, אחרי, כאילו, את יודעת, זו, זו גם העבודה כן. שלך, בואי. כמה זמן אחרי שהתערוכה מסתיימת היא נשארת אצלך? כל מה ששבתי שאלתי אם את זוכרת את כל הביקורות שכתבתי, זה בטוח לא. לא, לא את כל לא, התערוכות לא שראיתי. לא, לא הביקורות. אבל הדברים שאני, שאני עצרתי, תראה, בסופו של דבר אני ב... אה, כן, אבל אני גם... אני בארטפורט עשר שנים. לפני זה עצרתי בעיקר במרחב הציבורי בניו יורק, גרתי בניו יורק הרבה שנים. אז זה, זה פרויקטים גדולים שקורים פעם בשנה... למדת להיות... אה... עורכת דין. למדתי להיות עורכת דין. או יותר נכון, בעממית, עורכת דין. אני למדתי משפטים בפילוסופיה, שזאת השכלה הגיונית לאוצרת. התעסקתם עם זכויות יוצרים, נכון? משהו כזה, לא זכויות יוצרים. האמת שלא התעסק... קניין רוחני? לא עבדתי יום אחד במקצוע. עשיתי בחינות לשכה ועברתי לניו יורק לעשות תואר שני באמנות, באמנות וטכנולוגיה. אבל כן, אני חושבת שהידע הזה, דרך אגב, הוא יעיל, ואני... בסוף יש לי מיני מחשבות בנושאים האלו. התערוכות, אין ספק שכשתערוכה נמצאת, אני חיה אותה. אני חיה אותה כל כך שאני לא יכולה להאמין שאי פעם תרד, והחלל הזה יראה אחרת. ואני גם מסיירת הרבה בתערוכות, כחלק ממה שקצת דיברנו על הלהנגיש, אני מאוד מאמינה במפגשים עם קהל, ואני הרבה פעמים יורדת נורא לסייר אנשים שם, וזה הופך להיות חלק ממני. ברור, כמו כל דבר, אחרי שעובר כמה זמן אתה הולך ומתרחק, אולי אתה גם פותח פרספקטיבה, ויש עבודות שאתה פתאום אוהב הרבה יותר, או אוהב או פחות מדברות אליך, אבל הן מהדהדות בי, כולן מהדהדות ביד רמה... כולן מהדהדות בי עדיין. כי בטח עם האומנים שעבדתי איתם בצורה קרובה, אני חלק מהתהליך הזה. אולי צריך לומר להבדיל מתערוכות שבהן אתה בא ואתה רק אוסף. עשיתי תערוכות התרמה לרופאים לזכויות אדם, שם אספתי, אתה יודע, 150 תמונות, הן לא כולן חלק ממני באותה צורה, אבל זאת חוויה מאוד שונה, זאת ממש חוויה של בחירה, שאתה, זאת עצירה מסוג אחר. יפה שאמרת אוספת, כי כשחושבים על מהות, המילה עוצרת, המילה, אי אפשר להגיד עוצרת בלי המילה אוצר. נכון. וזו מילה שקיימת, אגב, עוצרת, זה קיים רק בתחום הזה. אני דווקא לאחרונה שמתי לב שהכול בעצירת. ברגעי הרבה הייתי במסעדת פסטה בניו יורק וראיתי, על התפריט כתוב Q-Wated by, אמרתי, וואו, אפילו oh, הפסטה oh, is Q-Wated. ואני רוצה להגיד לך משהו מהצד השני, שהמילה, עוצרות, וזה עוד פעם דווקא יותר באנגלית, התחילו קצת פחות להשתמש בה לאחרונה, בתקופה, או לתקופה מסוימת התחילו הרבה יותר להשתמש ב-organized, אורגן על ידי. למה? שכחתי שזה גם מעניין. שאולי, נגיד בתערוכות באמת... מה, המילה עוצרת פתאום נהייתה גדולה מדי? ש... אולי להיפך, אולי להשאיר אותה רק למקומות שבאמת אתה באמת נורא עובד עם מישהו, ומקומות, הייתי אה, בתערוכה גדולה בניו יורק, שהייתה על אומנות מהעולם הערבי, אבל כאילו לקחו מלא מלא מלא, מלא מקומות, חשיפה של אומנים שאומרים את אף פעם לא מגיעים, ואז במובן הזה, אולי אז באמת קראו לזה אורגנייז, והרגשו אולי הם יותר שהם כל פעם השתמשו באנשים שעשו להם מחקר והם הוציא אבל אין ספק שכל הדבר הזה של האוצר, במעמד האוצר, זה משהו שמאוד קשור לעשורים האחרונים. כן, אני לא יודעת איך נהיים אוצר? יש חוקים? מישהו מלמד את זה? כי אף אחד מהילדים שלי, אני תמיד צוחקת כשאני שואלת אותם, מה אתם רוצים להיות כשתהיו גדולים, אף אחד לא אומר, אני רוצה להיות מנהל תוכנית רזידנסי. יש כיום לא מעט תוכניות אוצרות. אני לא למדתי בהם, רוב העוצרים סביבי לא למדו בהם. זה תוכניות שהן מהשנים האחרונות, אז עכשיו הדור הבא לומד בהם. זה כמו שרוב השדרנים שאני מכיר לא למדו רדיו. כן. אני חושבת שמשפטים ופילוסופיה, לדוגמה, זה דרך, זה לימודים מעולים, אני צוחקת. אני חושבת שבסופו של דבר זה אנשים שמוצאים את עצמם... להיות חלק מתוך עולם האומנות, אבל הם לא היוצרים עצמם בעולם האומנות, אבל עדיין יש להם שם איזושהי נגיעה ויכולת. אני רואה את מקצוע העוצר קצת כמקצוע של מתורגמן, שמתרגם את האומן לקהל, לספונסר לפעמים, למקום, מישהו שיכול לקחת את כל המקומות האלו, השונים, ולדעת לדבר את השפות השונות, כשבסופו של דבר הוא מצליח להביא את האומנות. לקהל הרחב יותר. תגיד, את עובדת עם אנשים אה, עם אגו שברירי בטירוף. כן. כמה פעמים את מוצאת את עצמך אורזת את מה שאת רוצה להגיד בהמון המון מילות, מילות קישור נעימות, כדי לא לפגוע איי. או להעליב? כי את יודעת, לפעמים הבנתי, לקח לי המון זמן להבין שלפעמים אתה יכול להגיד לאומן משהו, שאתה תשכח ממנו ברגע שסיימת להגיד אותו, והוא יסחוב אותו עוד עשור. נכון. שזה דרוע מאוד. לטוב ולרע, לפעמים אני יושב, באה, מגיעים אליי אומנים ואומרים לי, זה, זה בזכות, את זוכרת שאמרת לי ומוצאים איזה משפט, أو, לא ואני, ואני לא, לא יודעת, כזה. ואומרים, כן, וזה לגמרי. ולפעמים אני אומרת, איזה יופי, גם לפעמים הרבה דברים טובים קורים מזה. אין ספק שאני אורזת דברים בעדינות, דרך אגב, בכלל בעולם. אה... כי הרבה אנשים הם מאוד עדינים, אה... אבל, אז אני מנסה הרבה פעמים להתחיל... Uh, בטוב, הייתה במשך שנים uh, נטייה בבתי ספר לאומנות uh, לעשות uh, ביקורות מאוד מאוד מרושעות. זאת אומרת, זה מה שהדבר שהיה ידוע בו, שביקורות, סוף שנה צולים אנשים, uh, כולל אנשים שהפסיקו לעשות אומנות בעקבות הדברים האלו. אני שמחה לומר שגם בבתי ספר לאומנות זה מאוד השתנה, והבינו שלא יוצא מזה הרבה טוב, ולקחת סטודנט, שעושה איזשהו ניסיון, ולשבור אותו. אבל יש משהו שאני חושבת שהוא גם מגיע מתוך איזושהי הנחה שלי, שהאומנים מתכוונים לטוב. כלומר, אנשים בכלל, אני חושבת שהם באים ליצור משהו, הם מתכוונים לייצר איזשהו משהו שהוא טוב, וצריך לנסות לראות את הדבר בו. יש אומנים שאני מרגישה בשלב מסוים של היחסים ביניהם, שאני יכולה להיות הרבה יותר, לא יודעת מה, האוש, נגיד, הרבה יותר... Uh, וזה מאוד תלוי באומן ובמקום. היה לי רגע נורא יפה בארטפורט לפני כמה שנים, שתה איזו אומנית שהתחלנו, הגענו לשלב של ויכוח על איזו עבודת אומנות שלה, שאני חשבתי שמה שקורה שם לא מספיק מעניין או לא מספיק נכון, ובתוך מערכת היחסים בינינו, בתוך מישהי, הרגשתי שאני יכולה להיות מאוד, אה, לא יותר בוטה. אה, דיברנו בצורה שנהייתה סוערת. ואז ירדתי לחדר שלי, ואז אחרי כמה זמן הרגשתי לא הכי בנוח, ואמרתי, זה היה יותר מדי. ועליתי לחדר, ואז ראיתי שם שלושה אמנים אחרים מהתוכנית עומדים איתה, והיא מתייעצת איתם. ותו אמרתי, רגע, בעצם, א', זה החלום שלי של הדבר שאני הכי רוצה שיקרה בארטפורט, שאתה תלך לאמנים האחרים ותחשוב איתם. ואמרתי, אוקיי, קרה פה משהו מעניין. אמנם אני הייתי נורא בוטה, אבל היא הביאה עוד אנשים, חלק הסכימו, חלק לא הסכימו. העבודה הסופית הייתה הרבה יותר טובה. אבל כן, הרבה אנשים עדינים. גם אתה, את... לירון, <laughs> אני מאוד עדינה איתך. <laughs> <laughs> ובצדק, אני בן אדם מבוגר. אם <laughs> <laughs> לא תהיה עדינה, הייתי יכולים לקרוא דברים נוראיים. את יודעת, יש הרבה פעמים שאתה אומר, אני מסכים עם הדברים, אבל לא מסכים עם הסגנון. כן. <laughs> אז נראה לי שזה איפשהו, את, את יודעת, בתוך מערכת השיפוט העצמית המתמדת הזאת, כשאתה עובד עם אנשים אחרים, והם יודעים, ואת יודעת שבמידה מסוימת... הם, they look up to you, לא, לא, לא ברמה של מעריצים אותך, אבל, אבל חשוב להם מה שאת חושבת עליהם, וחשוב להם מה שאת אומרת על היצירות שלהם. אני חושב שבאיזשהו שלב אתה גם לומד ואתה מפתח איזושהי איזושהי מערכת יחסים שבאמת, שאתה מבין שאתה יכול לקחת אותם למקומות שאתה רוצה שהם יגיעו אליהם, מבלי אה, להגיד להם מה לעשות או איך לעשות. אני מקווה. אני חושבת, כן. אני חושבת שזו אמן עוד בפני עצמה. אני מקווה, באמת חושבת שלפעמים, לפעמים גם כל מה שצריך, שמעתי איזה אומן מתאר את העבודה שלנו ביחד, והוא אמר שהוא הרגיש שהייתה לו יד שהחזיקה אותו מאחור. שדחפה אותו, אמרה, זה בסדר, נלך למקום שאנחנו, שהוא לא נודע. שהוא רצה, בדרך כלל הוא הרבה יותר שמור ומסודר. ואני חושבת שגם הדבר הזה, המקום שמאפשר, שלא תמיד הביקורת, מה שאמרת, לא תמיד ההכוונה צריכה לבוא מבפנים, לומר, זה טוב, זה לא טוב, את זה אני פחות אוהב, הרבה פעמים זה גם איזשהו סוג של הכוונה ודחיפה של מישהו, ולהגיד לו, זה בסדר, יש לך את זה, תמשיך, תמשיך, תמשיך. שזה גם משהו מאוד חשוב, כי הרבה פעמים אנשים מגיעים לאיזה מקום בטוח ועוצרים בו. איך נראים הקירות בבית שלך? יש לי הרבה אומנות בבית. מה, ברמת תמונה דוחפת תמונה? <laughs> יש, לי, יש לי אזור מסוים של מה שנקרא תליה סלונית. ששמתי כמונות ביחד, אבל יאמר לזכות uh, בתי הבכורה, שאולי זה גם קצת תלוי אינסטגרם כאלו, כי בשלב מסוים זה היה נורא פופולרי, והיא מאוד אהבה. וגם בגלל שיש לי הרבה תמונות קטנות יחסית, כי יש לי את, uh, את גן האספן, כלומר, את הדבר הזה שממש רוצה מגיל צעיר, אני זוכרת רואה ג'קומטים קטנים, אומרת, אי אפשר פשוט uh, לקחת, אבל אין לי את היכולת לרכוש את הציורים <laughs> העדקיים <laughs> שאני רוצה, אז אני הרבה פעמים עובדת עם uh, ציורים ועבודות יותר קטנות. Uh, יש הרבה עבודות שאני אוהבת, כולל עבודה, יש לי עבודה בחדר שינה שהרבה שנים לא מצאה הבית. שקיבלתי אותה מחברה צלמת, אלינור קרוצ'י, ויש שם תמונה שלה, צילום שלה ושל אימא שלה, שוכבות על מיטה, ושנים אמרתי, תמונה יפהפייה, אבל איך אני יכולה לחיות עם צילום כזה בבית? Uh, ועברנו דירה, ופתאום ממש ליד uh, המיטה, איתם, יש כזאת נישה שהבנתי שהתמונה הזאת יכולה להיכנס שם. ובהתחלה, בן זוגי הסתכל כאילו המום, את שמתי לו תמונה של כאילו צילום כזה שלושה כן, נשים. שתי נשים זרות. אה, והתמונה הזאת היא כאילו אחת הדוגמאות לאיך צילום טוב שיש בו איזשהו משהו, הופך להיות חלק מהחיים שלך ונותן איזשהו רוח לשם. היה היום אחד שפתאום הבת הקטנה שלי באה ונשכבה, ואמרה, אני רוצה לשים את הראש על הבטן שלך כמו שאין בתמונה. אה, ואני חושבת שאומנות אה, טובה לי, היא ממלאת אותי. היא נותנת לי איזושהי שמחה, גם אם זה ציור או צילום שהסתכלתי עליו המון פעמים, הרבה פעמים הם ממלאים אותי מחדש. איך, איך אפשר להיפרד? זאת אומרת, אומנות נמכרת, ואז למעשה, האומן נפרד מהתמונה, וזה ביי, לא נתראה יותר אף אה. פעם בחיים אולי. אה... וזה, קנית פיסה מנשמתי. איך אפשר למדוד בכלל את התהליך הזה? מה זה צריך להיות? אה, איך אפשר לעשות את זה? אני חושבת שזה מאוד קשה, ויש עומדים שגם זה מאוד מאוד קשה להם. לא? אני אוכל לבוא לבקר את היצירה פעם בשבועיים? <laughs> אז euh, הכי כיף לצלמים וכאלו שנשאר להם עותק. כן. Okay. דרך אגב, יש גם, הייתה תערוכה בארטפוט שהייתה מין הצבה מטורפת, בנינו שם בפנים מין מבנים, וזהו, היא נהרסה בסוף התערוכה. כל מי שיש את זה את הצילומים של זה, שמרנו חתיכה כזה מהקיר. לא, אבל זה no attachment, okay. אני אוהבת את זה דווקא, את הגישה הזאת של no attachment, okay. שלא לפתח... Uh... אני חושבת שהרבה פעמים חשוב לאנשים באמת לאיזה בית אלך עבודה. רוצים לדעת שהיא בבית טוב, שיאהבו אותה. יש משהו עצוב בעבודות שהולכות לאוספים ונעלמות כן, שם במשך שנים. למרתפים, שם <אח> זה מוחזק ארוז. אבל זה איזשהו תהליך שאתה עובר, יש איזשהו סרט אה, מאוד יפה על מישהו ש... אה, קולף הסבאס, סרט של גליה עוז, שהיא עשתה <אח> על צייר שלא היה מסוגל להיפטר מהציורים. <אח> זה סרט דוקומנטרי. הוא לא היה מסוגל להיפטר, להיפטר, למכור, להיפרד מהעבודות שלו, וקטע... הבת שלו והנכדים שלו עם כל העבודות, ואז הם מביאים כל מיני אנשים לנסות למכור, ואומרים, כן, יש פה ציורים מעולים. והם מבינים שגם הם לא מסוגלים לי, להיפרד בעצם מהעבודות האלו. <אם> כן, יש אנשים שנפרדים, ויש... וגם לך אני מתאר לעצמי שזה קשה, לראות uh, את הארוחה שהולכת לבתים של אנשים. לי קשה גם להיפרד מהעבודות, וגם דרך אגב, כל שנה יש לי שישה אומנים בתוכנית, <אגם> שהופכים להיות מורלנים, קבוצה מאוד קרובה, ואז אנחנו נפרדים, <אז> ונכון שאנחנו נשארים בקשר, אבל משהו בדבר הנורא <אז> קרוב הזה... יש לך קבוצת וואטסאפ זה... עם כל... יש לי קבוצת וואטסאפ עם כל שנה. <אז> באמת. <אז> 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 תערוכה שנסגרת זה תמיד איזשהו רגע עצוב, גם בתערוכות טובות אני חושבת שיש איזשהו סוג של קסם, שאפרופו אינסטגרם, שלא יעבור בצילומים. אתה מגיע וקורה לך משהו. ואנחנו, מה שאנחנו יצורים שמחפשים ריגושים כל הזמן, או לפחות אני, אנחנו תמיד מקווים שנלך לתערוכה ובתערוכה הזאת זה יקרה. בגלל זה הרבה פעמים אני מצטערת שאני מפסידה תערוכה, כי אני מבינה שאני יכולה לראות את התמונות שלה, אבל אולי... יקרה לי הדבר הזה שקורה לי לפעמים. את יודעת, דרך אגב, חייב לספר לך את זה על עצמי, אני אלוף ההפוך. אני אלוף ההפוך. אני תמיד מוצא את עצמי הולך בתערוכות נגד הכיוון, okay. שהייתי אמור ללכת פה, <laughs> ואז <laughs> אני אומר, <laughs> אם הייתי הולך עם הכיוון, אז גם היה נוצר היגיון אחר נכון. לכל התערוכה הזו. אבל אין, זה פשוט לא מצליח לי. אני תמיד אלך הפוך. ואז שאלתי את עצמי, למה אתה עושה את זה? ואז חשבתי, אוקיי, בדרך כלל היצירה האחרונה, בכל תערוכה כזאת, זה היצירה שעושה לך שכל, שכאילו שם האסימון נופל, ואתה אומר, אוקיי, זה סוף המסע שהאומן רצה להעביר אותי. ואני ישר נמשך לזה, כי אני אוהב קיצורי זה דרך. אז איך אתה נכנס ואתה מי... מיד חותך? כן. היה עכשיו בקורונה, כחלק מהניסיון להתמודד עם, עם הקורונה. אני סבר... זוכר שהיה דבר כזה קורונה. בארצות הברית וגם באנגליה, חלק מהחוקים לפתיחה מחדש היה שיהיה מסלול על הרצפה, mm -hmm. ושלכל מקום יהיה נקודת פתיחה ונקודת יציאה. זה מאוד נוח. וזה היה די מדהים, אמרתי, וואו, איך זה יכול להיות? איך המגפה עכשיו גם משנה את הדרך בה אנחנו חווים את העולם וצורכים. זה מאוד נוח, אני חייב שיעשו לי סדר. <laughs> אצלנו, בארצות אתה נכנס במקום אחד, ואתה גם או אחר כך. הרבה פעמים אנחנו חושבים על ה... אני תמיד כשאנחנו טולים את הרוחות, אני צריכה לצאת החוצה לגמרי מהבניין, להיכנס חזרה לבניין, כדי להרגיש את הרגע הזה שאתה נכנס. והרבה פעמים אנחנו אומרים שיש גם את החזרה, הרבה פעמים אתה הולך, אתה עובר משהו אחד, אבל יש שם את הדרך חזרה, ואת מה שאתה עובר בדרך חזרה, שזה גם איזושהי באמת דרך מעניינת. אז גם אלו שמקצרים, צריך להיות להם היגיון אה, כלשהו. תגידי, מתי אמן בשל? באיזה גיל? מה הגיל של שיאי היצירה? כשהם וואו. צעירים, כשהם זקנים, איפשהו או באמצע או אחרי או שהם מתגרשים. אני אשאל אותך את זה על מוסיקאי, אתה יודע, יש לך תשובה? 27? חלק ככה, חלק ככה. בדיוק. לפעמים אה... שירת הברבור זה, זה הכי מוצלח שלהם, ולפעמים אנשים לא יצליחו להתעלות על יצירת הבכורה שלהם. כי על... ליצירת הבכורה הם מכניסים את כל החיים במוזיקה. כן. ואז לאלבום השני כבר אין לך כל כך הרבה חיים, כי חייב לצאת אלבום עוד שנה-שנתיים, אז מה אתה כבר יכול לדחוס פנימה? אבל זה נורא תלוי, ויש כאלה שפתאום מגיעים לשיא, אתה יודע, בגיל 50-60. אני מרגישה שמבחינת אומנים אני כן חושבת שיש דבר כזה צעיר מדי, אה, למרות שכאמור, הרבה פעמים הדברים הכי מדהימים קורים בתערוכות גמר ובתערוכות הראשונות, וזו ההתפוצצות. אה, אותי באופן אישי, אותי מעניין לעבוד עם האומנים רגע אחר כך. כלומר, אני חושבת ש... אני יודעת, נגיד, שלבוא לארטפוט כשאתה צעיר מדי זה בעייתי. היא חושבת שאתה מקבל יותר מדי אפשרויות, ואתה צריך שנייה אחת להתחיל לבנות איזשהו מסלול משלך. אבל אני באמת לא חושבת שיש עניין של גיל, אני באמת חושבת שזה... שזה נורא משתנה. לא יודעת. תגידי, לשים תמונות שהילדים הביאו מהגן על המקרר, ולהגיד, זה לא מספיק טוב? לא מספיק, פה התנועה לא... לא, תלית, כאילו, את יודעת, לתלות ציור זה אקט סימבולי. לתלות משהו שיהיה לעיני כל. נכון. אצלי במשרד יש הרבה עבודות אומנות של הרבה אומנים שהביאו לי, או השאירו לי, או השאילו, וביניהם תליתי גם ציור נורא יפה, שדניאל הבת שלי ציירה בגיל עשר, ציור של גלים כאלו. אני יכולה להגיד לך שהוא משתלב מעולה. כאילו, אף אחד, צי השקיעה והכול. ויש רגעים של... זה כמו שאלת על גיל, יש רגעים של פרץ, יש... לפעמים יש ציורים של ילדים שהם מופלאים, וש... ויש... לא. ויש שלא. אני חושבת שלהעביר ביקורת בגיל הזה על הקו זה קצת uh, מוגזם. אני בכלל לא יודעת להעביר ביקורת על הקו, ואני לא למדתי אומנות uh, אף פעם. לפעמים בביקורות uh, בבתי ספר, אז אני נות... משאירה לציירים. יום אחד הייתי באיזה ביקורת, והם דיברו שם במשך 20 דקות על זה שהכרית מצוירת טוב, אבל השטיח לא מצויר טוב, והם... התדיינו שם, ואני בסוף אמרתי, אוקיי, עכשיו אני אגיד משהו רגע על, ה... על הציור הכולל, אני לא יודעת לדבר על, ה... על הקו. אה, יש ציירים שהם... וזה שצריך למסגר את הכול. לא צריך. לא צריך למסגר לא, את הכול? לא, כבר מזמן לא צריך. את לא, לא. חושבת שכאילו כאילו מסגרת איפה שהוא תוחמת את העבודה למקום, עד המקום שבו אתה צריך לעצור? שתי שאלות שונות. אתה מדבר, יש את מה שהצייר עושה ועד איפה זה נגמר, או יש אם לקחתי את זה הביתה, אם אני רוצה לשים את זה במסגרת. Mm -hmm. למה אתה מדבר? על שתיהן. על שתיהן. אז נתחיל מהקלה, מסגרת, כן או לא, זה נורא תלוי בבית ובסגנון שלו, ואני משחררת אותך מהחובה למסגר. קנבס לא ממוסגר, זה היה מאוד היפ הרבה זמן, זה מאוד uh, תלוי. Um... אני חושבת שיש, עוד אמ, פעם, יש אומנים שנורא טוב להם לעשות משהו בפורמט קטן. עזוב, רוב האומנים שאני עובד איתם בכלל לא מציירים, אנחנו חוזרים לציור. כן, עב, עבודות עבוד וידאו. עושים כל מיני דברים. עבודות וידאו, עבודות מיצב, הרבה מאוד דברים, אומרים אבל... לי, שנייה, מנסים להגיד לי דברים <עוזן> באוזן, <עוזן> אבל זה מישהו שלא נמצא בכלל קרוב למיקרופון. זאת אומרת, הוא בשכונה, ואני שומע רק נשיפות לתוך האוזן. למה אתה לא מדבר איתה? איך הכרתם? כן, סליחה. קטעתי אותך. לא, מה אמרו לך? שאנחנו כבר מדברים 45 דקות, איזה <coughs> כיף לנו. מה, אז לא נספר על איך כן האשמת אה, אותי? אתה זוכר? אה, לא. לא. טוב. ובכל זאת? ובכל זאת? מה העתיד של האמנות? NFT? לא. <laughs> לא. איזה מבט, קלוז-אפ עליה, יש לה מבט מבועת בעיניים. ואני כאילו למדתי אמנות וטכנולוגיה, ואני אוהבת וידאו, אבל nft זה ממש כמו איזה משחק פשוט ההון, סליחה. כאילו, אני מתה, הייתי צריך לצלם אותך. אני מתה על אמנות, כאילו, עוד פעם, הדבר עצמו אחלה, איזה כיף, איזה דברים יפים אנשים עושים, אבל מה שבנו מזה... כאילו, המשחק זה משחק כלכלי, הוא פשוט לא קשור לאומנות, זה בסדר גמור, זה כמו לסחור בכל מיני דברים אחרים. וזה עפרן. אני מכיר המון אנשים שיחלקו על דעתך שזה לא קשור לאומנות. הם יגידו שזו למעשה האומנות. זו אומנות בפני עצמה לדעת לסחור בבורס. רק שאני אומרת, האומנות, עוד פעם, אני לא מדבר, אין לי... יש שם אומנות דיגיטלית מופלאה ונפלאה, ואני לא מדברת על זה, אני מדברת על הדבר הזה שנהיה מזה, ואיך אתה משקיע. את זה... זה גם אמנות, אני פשוט משאירה אותה לאנשים שיודעים uh, לעשות את זה, אבל הם גם יודעים לסחור במנויות ובכל מיני דברים. אני, זה, זה פשוט, זה דבר אחר. Uh, זה כן, גם היכולת למכור עבודות אמנות בסכומים גדולים, זה גם אמנות בפני עצמה, ולדעת מה יעבוד ומה לא יעבוד, ומכירות פומביות, זה פשוט עולם שלם שאני, לשמחתי, אני עובדת בנון פרופיט ואני לא חלק ממנו. אבל ברור שמעניין אותי גם לדעת מה יצליח, וברור, אני לא מיתממת שלערך של עבודות יש משמעות. ה-NFT פשוט ברגע זה עד נוצר שמשהו... אני חושבת שמגיע עם שהוא... בנקסי כזה שעובד על כולם, שהוא כאילו לועג לזה בצורה הכי מצחיקה, זה סוג של... כן. זה סוג של מראה, אני יודע, זה גימיק במובן מסוים, אבל זה גם סוג של מראה, של תסתכלו על מה אתם מסתכלים. כן. זאת אומרת, איך אתם שופטים דברים. יש בזה חן, אני חייב להודות שיש בזה חן. יש בזה חן, הוא, אני אוהבת את הדברים שהוא עושה, אני רק תוהה עד כמה... אני מעיזה לחשוב שגם זו הפכה להיות מערכת משומנת היטב של כסף טוב. וכוח. אה, לא, לא, ברור, ברור. אה... לא, לא, לא. אה... בסדר, כן. אבל זה לא התחיל ככה, לפחות נכון. נתן לו את הקרדיט על זה שזה לא התחיל ככה. אה... יפה, יפה. את יודעת שכל השיחה שלנו בכלל... לא אמרנו מה מציג כרגע בארטפורט, כאילו מתי התערוכה קרובה וכן הלאה. עכשיו וכן יש את תערוכה נורא יפה בארטפורט, קוראים לה טעויות העתיד וכיבוד קל של גיא גולדשטיין, והיא תערוכה שלוקחת, יוצאת מירידי העולם, שהיו פעם, שכל העולם היו מציגים בהם הכל, מ... משידורי הטלוויזיה ורכבות ו... לא יודעת מה, וצ'רי קוק וגביע הגלידה, והיא בונה מן עולם אוטופי, דיסטופי, כל המילים האלו ששמים שם, היא בונה מין קצת עולם שמסתכל על איך שפעם ראינו את העתיד. אני חושבת שבשנות ה-60, ה-70, ה-80, גם קצת ה-90, עוד דמיינו את העתיד בצורה נורא מסוימת, עם אנשים עם חליפות כסופות, וטסים בחלל, ואיזשהי סוג של אסתטיקה נורא מסוימת, הרבה מנורות לבה כאלו. והיא לוקחת את האסתטיקה הזאת וגם מפסלת אותה, הוא גם, האומן גם מפסל, והוא גם משתמש בהרבה שאריות תעשייה, הדברים, תחום האופטיקה, מכל מיני מקומות, תעשיות שהלכו ונעלמו. והוא מייצר מין אה, עולם שעשועי משחקי כזה, שמסתכל קצת על המודרניזם, על הרעיון המודרניסטי הזה, שאנחנו יכולים לדעת הכל, להכיל הכל, ירידי העולם קראו להם גם ירידי העתיד, ניסו בהם לחזות את העתיד. עשינו, יש לי סיכה שאני... שחזרנו סיכה מיריד העולם מ-1939 בניו יורק, נפתח ב-30 באפריל 1989 בניו יורק, יריד העולם, ודיברו בו על תחילתו של שחר, של יום חדש, והציגו שם רכבת חדשה, כי הרבה פעמים העתיד מחובר לתחבורה, והם עשו סיכה קטנה. אה, לפי דעתי, היא פה בכיס שלי. סיכה, אה, גם מצטלמים, כתוב עליה, I have seen the future. עשינו העתק אחד לאחד של הסיכה הזאת. וחשבתי שיש משהו מחמיר לב. לחשוב שבמאי 1939, עשרות אלפי אנשים מסתובבים עם סיכה שכתוב עליה, I have seen the future. כן. ואני אגיד להם, you've seen nothing yet. תערוכה נורא יפה, ויש בעוד אזור שלם של אלמנטים, של סאונד, של עמודי תווים שנעים בהם מטוטלות ומטרונומים, כל אחד מספר משהו. ותערוכה, אפרופו מה שאמרנו קודם, נורא כיפית. כל הזמן אומרים לי, רואים שהאומן נהנה בזמן שהוא עבד עליה, אנשים גם צוחקים בה, חוזרים, מביאים את הילדים שלהם. עד סוף החודש, אני ממש ממליצה. יאללה, אני, אני בא. חוץ מזה, העתיד זה עכשיו. למעשה אנחנו אף פעם לא בזמן הווה, כי אנחנו כבר ברגע הבא ובעתיד התוכנית הזאת. כבר הודיתי לך ואמרתי לך, תודה רבה, ורדית גרוס, אבל כבר אמרת לי, תודה, רבה, נהניתי מאוד, למרות שאני יודעת שברדיו יש מראיינים שהיו עושים את זה הרבה יותר טוב. לא, לירון, שלושה עשורים. יאללה. שלושה עשורים נבנו לרגע הזה. כן, אבל תראי איך את נהנית ממה שאת עושה. נכון. עושה, אלוהים ישמור, ממה שאת עושה, ותראי איך אני נהנה ממה שאני עושה, ואיזה כיף לנו, איזה זכות, אה? זו ממש זכות. ממש נהניתי, ממש היה לי כיף א תודה. עברית. רוצו לארדפורט. יאללה, אמן שמונה.